סכנין. אנחנו מקווים למשחק הוגן ומענה לכולנו ולשתי הקבוצות. תודה. חשוב, בניגוד לשבוע שעבר, להתחיל את המשחק טוב. וכשאני אומר להתחיל טוב, זה לשלוט בקצב המשחק. זה אומר שאנחנו רוצים לרוץ, לרוץ ולרוץ. עכשיו, אם יש זריקות עונשין, תסתכלו אליי. תסתכלו אליי, סביר להניח. תביאו לחוארת חרבותי בטן, כל שנה, טאקי שלנו נחוץ. חטפנו כדור, יש לעשות בסלקן, עושים, אם לא, מסדרים, לא חייבים. ואם לא, אם לא חטפנו, יורדים לאזורי, יצורים כמו שצריך, ואחר כך חוזרים לאישית. אנחנו מתחילים באישית, אנחנו מתחילים שתיכם, אחד, שתיים, שלוש. שלוש בעמדות. לרוץ, לרוץ ולרוץ. אוקיי? לרוץ, לרוץ ולרוץ. זה כל הצעדה הזאת. להיות אגרסיביים ולהיות מוכנים לאגרסיביות. אוקיי? בום!
יום ראשון, יום ראשון. אהלן! אליון! תודה רבה.